מי מאיתנו לא פעם ראה את כאב הגב מגיע, אבל בכל זאת רצה להגיע מהר הביתה והרים לבד את השקיות הכבדות והמלאות מהסופר. מי מאיתנו לא רצה קצת שקט בסיום יום העבודה או בשעת לילה מאוחרת כשהילד הקטן נדנד שהוא רוצה לידיים, ותוך כמה שניות ההתרצות הגיעה והוא כבר היה שם גבוה למעלה למעלה. ומה איתך? כן, את שדוחפת בדיוק עכשיו את הספה כדי לנקות את פס האבק שהצטבר שם מאחור כבר תקופה. את ודאי מחייכת לעצמך ויודעת שחוץ מלהזיז את הספה, את עלולה חלילה להזיז עוד כמה דברים בדרך. אבל הצורך שלנו בבית נקי, שקט תעשייתי או לוז צפוף, לעתים באים על חשבון בריאות הגוף של כל אחד מאיתנו. שלום לכם, צהריים טובים, אתם מאזינים לרדיו גלי ישראל 106.5 ו-94 FM. אנחנו בתוכנית מיוחדת, רפואה מחוץ לקופסה. שיטה מעניינת וייחודית העוסקת במגוון נושאים, צמיחה אישית, טיפול בפחדים, כאבים פיזיים שמי מאיתנו לא נתקל בהם ביום יום, בעבודה, בחיים האישיים ובכלל. היום נדבר על הגורם מספר אחד לימי מחלה, כאבי גב. ולשם כך התכנסנו פה באולפן כדי לדון בבעיה, הכאב, וכמובן בפתרון שכולנו מייחלים לו וכמה שיותר מהר. אני אורנית אור, טכנאי השידור שלנו אופיר אלכסנדר, ואנחנו מיד מתחילים. ואיתי כאן באולפן דוקטור יצחק דרימר ודוקטור אדם וינטר. שלום לכם, צהריים טובים. צהריים טובים. צהריים טובים. אז תחילה בואו נשתף את המאזינים קצת על עצמכם, על ההכשרה שלכם. דוקטור יצחק, בבקשה. ההשכלה של דוקטור לכירופרקטיקה היא סוג של מכינה לרפואה, ולאחר מכן אנחנו לומדים בבתי ספר לכירופרקטיקה עוד 5 שנים. בסיכום הכללי אנחנו לומדים 9 שנות לימוד אקדמיות, שמביא אותנו לתואר דוקטור עם מה שנקרא רופא, רפואה ראשונית. זאת אומרת שלא צריך להפן לאותן אלו. ההשכלה שלנו היא מספיקה בכדי להימקבילה ל-MD, לעומת מה שאנחנו פשוט לא נותנים תרופות, מה שנקרא, ולא עושים ניתוחים. ודוקטור אדם וינטר, בבקשה. אז כן, ההכשרה הזאת היא לא מתבצעת בארץ, לצערנו עדיין. צריך לנסוע למקומות כמו ארצות הברית, או באוסטרליה יש כמה בתי ספר, ויש גם בבריטניה. ההכשרה באמת לוקחת בסך הכל משהו כמו 7-9 שנים אקדמיות, היא הכשרה מאוד קשה וארוכה. בסופו של דבר באמת ההתמחות שלנו היא עבודה עם המטופל, עם האדם עצמו, עם כל המערכות שלו, ולא איזושהי מערכת אחת נקודתית. רוב העבודה של כירופרקט מתבצעת דרך מערכת העצבים, ועל כך אנחנו נדבר עכשיו בשעה הקרובה. אנחנו אכן שומעים על מערכות שונות של בריאות. מהי מערכת אולטימטיבית בשבילכם, מערכת בריאות אולטימטיבית? מערכת בריאות אולטימטיבית היא מערכת שבה האדם המטופל הוא במרכז הטיפול. במערכות הרפואיות הרגילות האדם הוא בסך הכל נמצא שם עם הסימפטומים שלו, והטיפול הוא סימפטומטי. לפעמים גם את זה צריך לעשות, אבל בסופו של דבר האדם יוצא מחוץ לתמונה והבריאות שלו היא תהיה מוטלת בספק. בריאות אולטימטיבית היא כאשר מגיע אלינו מטופל, אנחנו יכולים לתת בו מבט הוליסטי. מבט שבו אנחנו יכולים לבוא מכל הפנים שלו, מהפן הנפשי שלו, מהפן הפיזי שלו, מהפן הביוכימי שלו, בכדי לתת לו מענה עגול ומושלם, בכדי לקדם אותו לבריאותו הטובה. זאת אומרת שבעצם מערכות שונות לא שמות את האדם, את המכלול שלו מול העיניים? במערכות הרגילות אדם מגיע עם סימפטום מסוים, ואותה מערכת תדון איתו לפי הסימפטום הזה. היא תעשה בדיקות לפי אותו סימפטום, היא תפנה ותטפל בכדי להעלים את הסימפטום הזה, לא בהכרח על ידי העלמת הסימפטום הזה הבן אדם הזה יהיה בריא. יכול להיות שהם רק ינהלו אותו בתוך החולי שלו, אבל לא בהכרח להביא אותו לבריאות המושלמת שלו. מה שאנחנו מסתכלים ועושים זה מסתכלים על הבן אדם שמגיע עם הסימפטום. הסימפטום הוא בסך הכל הזהרה שמביאה אותו אלינו. הסימפטום הוא בסך הכל כלי רכב שמביא אותו אלינו. לאחר שהוא מגיע אלינו עם הכלי רכב הזה, אנחנו דנים בו, נותנים לו מענה שורשי, ואז הסימפטום הזה כבר לא צריך להיות רוב הפעמים. אז היום בתוכנית הראשונה, אתה רוצה לומר משהו? אני רק רוצה להוסיף, אם אפשר, שאנחנו דנים פה לא ברפואת חירום, וזה גם דיברנו על זה בתוכנית הקודמת שלנו. רפואת חירום כבודה במקומה מונח, ואני חושב שישראל היא באמת אחת המובילות. זה משהו שהמציאות לימדה אותנו פה.
ואנחנו לא מדברים על רפואת חירום שהיא מצילת חיים, אין ספק בכך. אנחנו מדברים על, על רוב האוכלוסייה שתקועה בין קופת החולים לכל מיני ביקורי רופא למיניהם, ומחכים לשלושה חודשים לאיזה תור לבדיקות כאלה וכאלה. רק להוסיף באמת נקודה מאוד חשובה, מה שדוקטור וינטר העלה פה, שהיא מאוד מאוד חשובה. בעצם היא אפילו, היא נקודת מפתח. כאשר בן אדם מגיע למערך הרפואי הרגיל, לא אמרתי בריאותי, הם קוראים לו בריאותי, והמערך הרפואי הרגיל הזה הוא באמת מעולה בתחום החירום. מה ההבדל רפואי בריאותי? יפה מאוד. הרפואי מתיימר לתת בריאות, ולא בהכרח תמיד מצליח. עכשיו, באמת המערך הרפואי הרגיל מצויד ועושה עבודת קודש בתחום החירום. ברגע שהוא מתחיל להיכנס לתחום שהוא לא תחום החירום, ואנשים נופלים בין הכיסאות, כמו שדוקטור וינטר אומר, אז הבן אדם עלול להגיע לחירום, כאשר הוא מנוהל מתוך החירום. אנחנו רוצים לתת לאדם מענה בבריאותי, מענה בריאותי במגוון ובמכלול, במכלול בעיות חייו, בוא נאמר כך. הבנתי, בבריאותי נכנסים עוד כמה דברים. נכנסים כמה אלמנטים בהחלט. כן, אתה רוצה למנות אותם? האלמנט הראשון זה שרוב האנשים בתקופה הזאת של חיינו נמצאים בלחץ, בסטרס, בעקה, מה שנקרא בשפה מקצועית, שזה גורם, זה מוביל לבעיות שהן פיזיולוגיות, כאבי גוף, זה מוביל לחרדות ופחדים, זה מוביל לבעיות של חוסר ריכוז מסוים, זה מוביל לבעיות עיכול, זה מוביל לבעיות לב, זה מוביל למחלות בעצם, ששוב, כאשר הבן אדם מגיע עם התוצאה הסופית הזאת, כל הדיון הוא סביב החולי שלו, לא סביב היכולת הבריאותית שלו. אז בעצם המערכות הרפואיות, כפי שכינית, הם בעצם רוצים לטפל בבעיה הספציפית הנקודתית, לסיים עם זה ולשלוח את המטופל הביתה? הם לא מטפלים בבעיה הספציפית, הם מטפלים בתוצאה הספציפית. הבעיה עלולה להישאר כמו שהיא, ואז הבן אדם חוזר עם תקלות אחרות שיציינו את הבעיה שלו. מה שנקרא שיטת הפלסטר? בסגנון הזה. כן. אוקיי, אז היום בתוכנית הראשונה אני רוצה להעמיד איזשהו עמוד שדרה שלד ולדבר על כאבי גב, שהם בעצם הגורם מספר אחת לימי מחלה במדינה שלנו, כאבי גב שהם יכולים להיגרם ממגוון של סיבות כפי שמניתי בהתחלה. אז בעצם מה הסטטיסטיקה של כאבי הגב? טוב, אז אני אתן לכם קצת סטטיסטיקה ואני הולך לשפוך פה נתונים, אז תעצרו אותי כשנמאס לכם, בסדר? כאבי גב נחשבים בעיני רבים למחלה, או נותנים לזה כזו כותרת, אבל זה בעצם המחלה השנייה בשכיחותה בעולם אחרי שפעת. הם גורמים לאובדן משמעותי של ימי עבודה. במאמר שפורסם בכתב העת Annuals for Rheumatic Diseases, מדווחים חוקרים כי כאבי גב תחתון הינם הסיבה המובילה למוגבלות ברחבי העולם יותר מכל מצב רפואי אחר. גברים תועדו ששיעור ההימצאות בגברים הוא גבוה יותר, בסביבות טיפה מעל ה-10%, נשים זה בסביבות ה-8.7% בממוצע, זה בעולם. מערב אירופה, שיעור ההימצאות של כאבי הגב הוא גבוה מאוד, מוצא של 15%. צפון אפריקה ומזרח תיכון, 14.5%. בקריבים דווקא מאוד נמוך, 6.5%. בארצות הברית, צפון אמריקה, שיעור ההימצאות נמוכים יחסית, 7.7, בעיקר באוכלוסיות עמידות. אוקיי, אנחנו נדבר על זה אחרי זה קצת אולי. שימו לב, דוח מעניין שהפיקה חברת התרופות אבוט, ביחד עם המכון לעבודה בבריטניה וישראל, הייתה חלק מזה. עולה כי 49.9%, זאת אומרת חצי, בעצם 50% מהאנדרויות מהעבודה, במשך 3 ימים ומעלה, קשורות לכאבי הגב ומפרקים. עוד עולה כי הפרעות שריר ושלד גורמות ל-60% במקרה אובדן כושר עבודה לצמיתות. בעיות אורתופדיה ומחלות פרקים, המכונות הפרעות שלד שריר, גורמות לנטל כבד ביותר על המשק הישראלי, משהו כמו 700,000 ישראלים סובלים מהם באופן כרוני, והם גורמות למשק הישראלי פגיעה כלכלית של כ-26 מיליארד שקלים בשנה. והשאלה המתבקשת ישר, זה בעצם די סמוך לשפעת, למה דווקא בגב? אוקיי. אנחנו נגיע לזה למה דווקא בגב, כי בסך הכל הרי מי שמסתכל מסביב, אנחנו לא זוחלים, אנחנו הולכים על 4, אנחנו עומדים על 2. השלד של כל הגוף. אנחנו עומדים על 2, ועמוד השדרה שלנו מחזיק אותנו מאוד, מאוד יפה רוב הזמן. ובסופו של דבר, לנו, לעמוד השדרה, ישנם לפעמים, יש שחיקה מסוימת שקורית לפעמים, השאלה זה למה יש כאב, היא כבר שאלה אחרת. באזור של גב, אבל כשאנחנו מדברים על כאבי גב, יש כמה סוגים לכאב הזה? אנחנו נחזור צעד אחד אחורה למה כאבי גב.
הגב הוא אחד כמו שאת אמרת מקודם, העמודי השדרה, הוא עמוד השדרה של הבן אדם. הכל תלוי בגב. כל פעולה שאנחנו עושים, בין ישיבה, שכיבה, הליכה, או כל מעשה ספורט אחר, רוב הסטרס, רוב הלחץ יהיה על הגב, על המפרקים שלו, השרירים שלו, הגידים, הרצועות שלו. יש סוגים מסוימים של כאב. זאת אומרת, האם אנשים נוטים להתבלבל? זה מוגדר? יש הגדרות. עכשיו, ההגדרה היא פחות חשובה מהנושא של שכאב גב יבוא לביטוי בגלל סיבות מסוימות. הוא יבוא לביטוי בגלל מספר סיבות. הסיבה, אחת מהסיבות למשל תהיה תאונות דרכים. אחת מהסיבות תהיה למשל הרגלים. אחת מהסיבות העיקריות היום שיש לאנשים כאבי גב זה שהם יושבים רוב היום מול מחשב. כן, הם יושבים, זה דבר, הם לא פעילים פיזית מספיק. יש חלק מהאנשים שהם יותר מדי פעילים פיזית. צריך לדעת למתן אותם. עוד נתון מעניין שמוביל לכאבי גב זה לחץ נפשי. אצל גברים, לחצים נפשיים מכסף, מעבודה, מובילים להמון המון בעיות גב תחתון או צוואר. ולנשים, רגשות או בעיות רגשיות ביניהן לבין הילדים שלהם, לבין הבעלים שלהם, וקצת ענייני כסף, מובילים אותם גם כן לבעיות עמוד שדרה או גב. אז ככה שיש לנו כמה אלמנטים. עוד אלמנט שהוא חשוב מאוד להזכיר אותו, זה האלמנט שהאיברים הפנימיים שלנו יכולים להקרין לגב, והגב יכול לכאוב, ואנחנו מפספסים כאן את הרעיון שהכאב גב בכלל מגיע מהתראה של איבר פנימי בכלל. למה אתה מתכוון? למשל, אדם שיש לו משקל גבוה, בטן, לזאת הכוונה? זאת אחת הדוגמאות, אבל כאן את מדברת כאן על איזשהו משהו פיזיולוגי, שהבטן הכבדה יכולה לקחת הגב ולהקם אותו, ונאמר, אני אומר את זה במחאות. אבל, אם לגבר, למשל, יהיה גידול בפרוסטטה, או נפיחות מסוימת בפרוסטטה. תסביר למאזינים רק את המושג. פרוסטטה, אזור באיבר המין שלנו, שאחראי על כמה אלמנטים, אבל שחלק ממתן השתן שלנו, חלק, הצינור העיקרי של מתן השתן שלנו עובר דרך האזור הזה. מה שאני רוצה לציין זה שאם תקלה, גידול, נפיחות באזור הפוסטטה של הגבר, שזה באזור השלפוחית שתן שלו, יכולה לעורר כאב גב תחתון, ורוב האנשים יתעסקו, רוב המטפלים או הרופאים יתעסקו בכלל עם הכאב גב התחתון, ומפספסו למשל גידול בפוסטטה. אז איך מגיעים לזה שזה בעצם מגיע משם, או נפשי? אז כאן, השאלה הזאת שלך היא מאוד מאוד עונה בעצם למה שאנחנו עושים. כאן היא כל האמירה של הרפואה מחוץ לקופסה, או להגיע לשורש הבעיה. שאנחנו יושבים מול בן אדם, אנחנו מראיינים אותו, והוא ממלא המון תפסים מכל צידי חייו, בואי נאמר כך, מהצד הרגשי שלו ומהצד הפיזיולוגי שלו, ואנחנו לוקחים היסטוריה רפואית, ואנחנו בודקים בדיקות דם, ואנחנו עושים לו בדיקות פיזיולוגיות בכדי לראות מה יהיה המקור של הכאב גב שלו, האם הוא יהיה נפשי, האם הוא יהיה בגלל איבר פנימי, האם הוא יהיה גם בגלל, וגם וגם, האם הוא יהיה בגלל אוכל מסוים שהוא אוכל והוא שגוי, ואז הקיבה יכולה להתעורר עם גזי ולהקרין כאב לגב מרכזי, וכולם הולכים ומנסים לעשות לו עיסוי שם, כמובן שזה לא יעזור. זה מפתיע. זה בדיוק, אז זה דבר מאוד מעניין. יש לנו סתם, אני אתן לך דוגמה מאוד מאוד פשוטה, של אישה שהגיעה אלינו, הגיעה אלינו גבר, עם כאב גב תחתון היום, ואחרי שבדקתי אותו, מצאנו שיש לו גידול מאוד גדול בבלוטת התריס שלו. ולא ראו את זה. ולאחר ששלחנו אותו באופן דחוף להסיר את הגידול עם בלוטת התריס, רוב, 95% מכל הכאבי גב שלו נעלמו כלא היו. זו דוגמה מאוד מאוד פשוטה. זאת אומרת שחוץ מהתוצאה הסופית אתם רואים גם תהליך. אנחנו רואים שורש, תהליך ותוצאה, בדיוק כך. עכשיו בואו ניגש לעניין של פריצות דיסק. כן. מהי בעצם ההגדרה הזאת, פריצות דיסק, פריצה דיסק? אוקיי. אז אני אעשה קצת, סדר בדברים. אני יכול להגיד שרוב המטופלים שמגיעים אלינו עם כאבי גב, באים המשפט הזה שאומר, יש לי פריצת דיסק. הם מגדירים ככה אמרו, שמרו, ועכשיו בגלל זה אנחנו גם קוראים לזה אגדת הדיסק. ממש המצחיק, היום גם הם מגיעים עם דיסק, עם סידי ביד, ואומרים, הנה, פרצתי דיסק. וחשוב לעשות קצת סדר בדברים. קודם כל, פריצת דיסק אמיתית. זה משמעות שלה זה שהדיסק, שבעצם זו איזשהו ספוגית כזאת, עשויה מרקם ג'לי כזה, שמפרידה בין החוליות. והמטרה שלה היא לספוג את הזעזועים. הדיסק הזה עשוי 90% בכלל ממים. ויש לו מעטפת כזו. עכשיו, פריצת דיסק אמיתי משמע שמעטפת נקראה,
ויש נוזלים מסוימים, ולפעמים גם חלק מרכזי מתוך הדיסק שבולט החוצה. כל הדבר הזה, אם הוא יוצא החוצה, ממש מסק הדיסק, והוא יוצא לכיוון העצבים, מקרין כאבים איומים. בן אדם עם פריצת דיסק אמיתית, מתפלטל על הרצפה, לפעמים לא יכול לצרוח מרוב כאב. אז אנשים בעצם נוטים לחשוב שאם נורא כואב להם, יש להם פריצת דיסק. גם הם שמעו את זה, אבל צריך להבין שיש פריצת דיסק ויש עוד דברים אחרים. אוקיי, דבר מאוד מאוד חשוב להבהיר כאן זה שרוב האנשים, אין להם פריצת דיסק. לרוב האנשים יש אולי בלה דיסק, אולי בקה דיסק, שזה עלול להוביל לפריצת דיסק. עכשיו, כאשר המינוח פריצת דיסק, השימוש בו הוא רחב מדי, וזה גם מכניס את האנשים לסטרס, הם רוצים לדעת, האם באמת יש לי פריצת דיסק? ולרובם אין פריצת דיסק. כמו שדוקטור וינטר ציין, הדיסק הוא, יש לו ערך עליון בעמוד השדרה שלנו. הוא בולם זעזורים שלנו. הוא נותן לנו את היכולת לגמישות מאוד מאוד טובה בתוך עמוד השדרה. הוא מגן על מוח השדרה ועל מרכזי העצבים, הוא מגן על הפתחים של העצבים, ושיבוש בו, בגלל שימוש לא נכון בגוף, בגלל תאונות דרכים, פציעות והרגלים, בגלל דברים שאנחנו, בגלל מתחים. הדיסק הזה, שיש עליו לחצים 24 שעות ביום לכל חיינו, עובר המון המון לחץ ובלי. וכאשר באמת הוא פורץ, זה יהיה בערך בין אחוז לחמישה אחוז מכלל האוכלוסייה שבאים עם כאב גב. אז רובם בעצם לא מגיעים עם פריצת דיסק. אבל אגדת הדיסק הזאת מגיעה, בגלל זה אנחנו, כל התוכנית הזאת זה על אגדת הדיסק, זה שהדיסק הזה הוא יכול להיות חלק מהבעיה של כאבי הגב או כאבי המפרקים, אבל רק חלק מסוים בלבד. אז בהמשך, כמו שהזכרת, תאונות דרכים, אנחנו ניגע בזה אחרי הפרסומות, וגם נשים בהיריון, גם על כאבי הגב במהלך ההיריון, וגם על כאלה שמאזינים לרדיו גלי ישראל, 106.5 ו-94 FM, לתוכנית רפואה מחוץ לקופסה. היום אנחנו עוסקים בבעיות גב, ואני פונה אליך, דוקטור יצחק דרימר, לפני בערך חודש וחצי, היה לי איזשהו קשר שהתלבטתי אם להמשיך או לא, וככה לפני שהלכתי לישון, מחשבות עם עצמי, ואז אני קמה יום למחרת עם כאב גב תחתון נורא נורא נורא, נורא כואב, שנמשך בערך חודש וחצי, ולא יודעת אם היה לזה באמת קשר בין הדברים. מה אתה חושב על זה? אז כאן זה מראה לנו את הפן של... של כאבי גב וסטרס. שאנחנו נמצאים בשתי סיטואציות של סטרס. או בסטרס מתמשך, הוא יכול להיות מעט או הרבה, או בסטרס חד פעמי כזה גדול. הסטרס הזה מופנה לתוך השרירים. הגוף חייב לבסט את הסטרס הזה בצורה מסוימת. מהשרירים זה גם עובר לתוך המפרקים, ואנחנו נכנסים פה לאיזשהו מעגל מאוד מאוד מעניין. רוב האנשים לא עושים את ההקשר בין סטרס לכאבי גב. אבל שאנחנו נמצאים בקונפליקט פנימי. עכשיו אני מדבר לא מבחינה רוחנית, אני מדבר פה מבחינה מדעית. שאנחנו נמצאים בתוך קונפליקט מסוים, והקונפליקט הזה מחזיק אותנו בסטרס או ברמת מתח גדולה, שזה משפיע מאוד על המערכת ההורמונלית שלנו, על הרגשית שלנו, הגוף שלנו מבטא את זה. הוא מבטא את זה באזור הכי חלש שלו, או האזור שיכול להביא אותך לתשומת לב הכי מהר. ואצלך במקרה זה נניח שהייתה לך איזושהי תקלה מסוימת, ועדיין יש לך תקלה מסוימת בגב, והביטוי של זה הגיע לשם. וזאת בעצם התשובה לדבר שהוא כמעט בנאלי בשאלה שלך, בהחלט. ונאמר, אנשים שמגיעים אליך למרפאה ואומרים לך שהם מרגישים כאב, ולאט לאט זה נהיה יותר ויותר גרוע, מה עושים איתם? אוקיי. זה מתחלק לשניים. יש אנשים שמגיעים אלינו וכאב שיש להם פעם ראשונה, נניח, במשך שבועיים, נניח. וכאב כזה, גם אם תגשי אליו וגם אם תטפלי בו וגם אם לא תטפלי בו, יש סיכוי סביר מאוד שהכאב הזה יחלוף.
אבל לעומת זאת, הבעיה לא עוברת. הכאב יחלוף, אבל הבעיה לא עוברת. וזה משאיר את הרמת בעיה באיזושהי נקודת, בואי נאמר, שינה מסוימת. אם תכניסי את הגוף שוב לסטרס, או נפשי, או פיזי, או ביוכימי כלשהו, אותה בעיה שהלכה ושכחה קצת, תבוא לידי ביטוי הפעם יותר חזק, ליותר זמן. אבל איך זה קשור בעצם לגב? למה זה לא בראש? למה זה לא בלב איזה שהם כאבים מסוימים? למה, לא יודעת, ברגליים? למה דווקא לשם? ואולי גם איך אפשר למנוע את זה בהמשך? מה צריך? צריך לדבר על הנושא לפני שזה מגיע לגב עצמו? אז לחלק מהאנשים באמת, סטרס כלשהו או דברים פיזיולוגיים יבוא באמת לביטוי בראש. לחלק באמת זה יבוא לידי ביטוי בלב. אבל כל העולם, בין יוצא מן הכלל, על הרגליים שלו 24 שעות 7, כל החיים שלו. והגב הזה, הגב שלנו, משלם את הכי הרבה מחיר. רוב הלחצים של הגוף שלנו מופנים לתוך הצוואר, לתוך עמוד השדרה שלנו, לתוך הגב שלנו. לתוך המפרקים שלנו, חלק גם לברכיים, חלק למקומות אחרים, אבל הכל קשור. גם אם למישהו תהיה צליונת הכי קטנה מהקרסול, זה ישפיע לו על הברך, על האגן ועל הגב התחתון, או על הצוואר. אם למישהו תהיה תקלה הכי קטנה בשמיעה באוזן ימין, והוא יתה את הראש כל הזמן שמאלה, בכדי להקשיב יותר טוב, או להיות יותר מרוכז מצד שמאל, זה יגרום לו לבעיה צווארית מסוימת שתלך אחרי זה גם כן לגב התחתון. זאת אומרת, הגב שלנו, מה שנקרא תרתי משמע, או מרכז חיינו, או עמוד שדרה של חיינו. לכן רוב הביטויים של כאב, רוב הביטויים של תקלה, הם בעמוד השדרה. וזאת לא הפתעה שכמו שדוקטור וינטר נתן סטטיסטיקות, שהעולם המערבי משלם הון תועפות לנסות לפתור תקלות גב ובעיות גב שמשביטות את המשק בהרבה מקומות בעולם. זאת אומרת, הן מביאות הרבה נזק כלכלי לשם. כן. אני רוצה רק לחדד נקודה מסוימת שדיברנו עליה קודם, ואני חושב שחשוב שנשים על זה את הלב. גם אם הבעיה שמישהו אומר כואב לי הגב, שוב, אנחנו מדברים פה על כאבי גב וכאבי גב, אנחנו נחזור לזה כל פעם שהבעיה עצמה היא לאו דווקא בגב. יש מישהו שמנהל את כל המערכת הזאת, הוא יושב למעלה, בערך 60 סנטימטר, 70 סנטימטר למעלה, וזה המוח. והוא זה שמנהל את כל הסיפור הוא הזה. הוא מאותת גם לפני? הוא מאותת, לפעמים כן, לפעמים לא. איך הוא מאותת? יש אנשים שמקבלים איזושהי ככה מין כזה הרגשה של אוי, משהו מוזר לי בגב, פתאום קם לי בבוקר זה עבר. אומרים, נתפס לי אגב, זה עבר לי. Okay. אבל קיבלנו את העזרה הראשונה. יש עומק לעזרות. יש אנשים שמגיעים לעומק הזה של עזרות שכבר יש להם נימול ברגל, או נימול ביד. אז זה עומק אחר לגמרי. מה שחשוב להבין זה, אבל, זה שאם יש לך בבית מנורה, okay? ויש לך קצר, קפץ לך פיוז. יש לך קצר אבל בבית מנורה, וקפץ לך פיוז. אז נלך ונרים את הפיוז עכשיו, את בארון חשמל, לא יחזור, עד ש... נתקן את הפיוז. אם אני אלך ואני כל פעם ירים את, את, את הפיוז הזה, בלי לתקן את הבעיה עצמה, אני אלך סחור סחור. אז הכאב נמצא שם בעצם כדי לאותת, כדי להגן, כדי לבלום. מה הוא עושה בעצם? הכאב הוא בסך הכל התרעתי. הוא התרעה. הכאב הוא לא הבעיה. כן, אנחנו חושבים שהכאב, בוא נוציא אותו ואז פתאום. הבעיה הגדולה באגדת פריצת הדיסק, הבעיה הגדולה בטיפול בכאבי גב, שהופכים את כאב הגב לבעיה. כאב גב הוא בסך הכל תוצאה. והוא תוצאה של מספר דברים כמו שמנינו קודם. תאונות, נפילות, פציעות, לחצים, אכילה לא נכונה, שתייה לא נכונה, שתייה מופרזת, אכילה מופרזת. בקיצור זה נקרא חיים. כל לחצי החיים שלנו מובילים אותנו לאיזושהי תוצאה מסוימת שיכולה לקרות כאב גב, הקרנה לרגל, כאב צוואר, הקרנה ליד, כאבי גב מרכזי. אז הכאבים האלה הם בסך הכל תוצאתיים. הם לא הבעיה. הבעיה באמת זה הניהול שלנו בתוך הגוף שלנו, עם הנפש שלנו. אם הניהול שלנו נכון, אם אנחנו מקבלים כלים נכונים לדעת לפרוק את הלחצים האלה, אם אנחנו מקבלים כלים נכונים להתנהל נכון מבחינה אירוגונומית, איך לשבת, איך לעמוד, איך לרוץ, איך ללכת, אם אנחנו יודעים לחשוב נכון, אני לא אומר חיובי, אני אומר נכון, לחשוב נכון. מה ההבדל בין נכון לחיובי? חיובי זה סוג של כמעט אשלייתי. נכון זה דבר שיתרום לנו
בקיום שלנו. ואתם מלמדים את זה אצלכם בעצם, איך ללכת נכון, איך לעמוד נכון, איך לשבת, אפילו אולי איך לנהוג נכון? חלק לא קטן ממה שאנחנו עושים, 99% מכל מה שאנחנו עושים זה אנחנו מלמדים אנשים. אנחנו מלמדים אנשים איך להתנהל. אנחנו מלמדים אנשים איך לנהל את עצמם. אנחנו מלמדים אנשים איך לנהל את המערכת העצבית שלהם, את הגוף שלהם, נכון. ואז זה תורם להם לבריאות הכללית שלהם בכלל. ככה שזה, אחד, זה מביא אותם ליכולות חדשות. זה מונע תקלות בעתיד. זה מביא אותם להחלטות אחרות. בן אדם שמחליט שהוא נמצא בתקלת גב, שימי לב, לא אמרתי בעד גב, בתקלת גב, בכאב גב, שהוא מחליט החלטות פיננסיות, הם יהיו בדיוק כמו הכאבים שלו. שהוא מחליט על רומנטיקה שכואב לו הגב, אז זה לא כל כך עובד שם. חינוך הילדים. הוא עצבני לילדים, הוא עצבני, הוא בועד בכלב בסוף, אז ככה זה מה שהוא עושה. זאת אומרת שהדיון אצלנו, היום היה אצלנו נהג מונית חמוד מאוד, שיש לו הקרנה מאוד מאוד חזקה לתוך היד. שהוא סיים את הטיפול, יצאנו החוצה וקיבלנו לו את הכיסא במונית, והוא נסע. אנחנו עושים את זה הרבה פעמים. מסבירים איך לשבת עם מחשב. מה לאכול? איך לחשוב? שאלה אם, כמו שאתה אומר, איך לחשוב, באמת גם אפשר לחשוב על זה במהלך היום-יום, כשאתה מול המחשב, כשאתה ברכב, ואולי אפילו נורא נוח לך לברוח קצת אחורה עם הכיסא, או להרים את הילד, כמו שאמרתי, בפתח, כי הוא עושה המון רעש, נרים אותו, וזהו, אתה יודע שאתה הולך לשלם על זה. אז אנחנו מעין קולב כזה, העמוד שדרה שלנו שנחנו עליו, ומעין הרגלים כאלה. מעולה, מעולה. אני אענה על זה, כי עכשיו את אמרת אולי את הדבר שאנחנו לא אמרנו אותו כל הקיום שלנו. קולב. אנחנו לוקחים את העמוד שדרה שלנו למפרע, מה שנקרא. עכשיו, אם מישהו לא עבר פעם כאב גב כלשהו, מי הכי זעום עד הכי גדול, הוא לא מבין על מה מדובר. יש נשים שמספרות לי שללדת היה הרבה יותר קל מהכאב גב שהן נושאות. מה שאנחנו מלמדים, וכאן דוקטור וינטר ימשיך את זה, מה שאנחנו מלמדים זה להיכנס לאורח חיים מלא מכל הבחינות, שמוביל אותנו באופן אוטומטי לחשיבה אחרת, שמוביל אותנו באופן אוטומטי להתנהלות אחרת, שמוביל אותנו באופן אוטומטי לאכילה מסוימת, שבגדול ובעגול אנחנו מתחילים לחיות את זה ולא צריכים לחשוב על זה יותר. אחרי הרגלים של שנים זה משהו שהוא אפשרי? המילה שאמרת עכשיו, הרגלים. את יודעת שאנחנו מקדישים 10% מהמוח שלנו לפעולות שאנחנו רוצים לעשות, כל שאר המוח שלנו מוקדש, לדברים שעובדים בצורה אוטומטית. חלקם דברים כמו עיכול, קצב לב, דברים כאלה, וחלק מהדברים מריץ המוח הרגשי שלנו והתת מודע שלנו, מריץ הרגלים. זה טוב מאוד בנהיגה, למשל, אתה יכול לנהוג ולחשוב בו זמנית, זה מאוד עוזר. מי שקשה לו לחשוב לנהוג, סימן שהוא עושה את זה באופן מודע מדי, אז צריך לתרגל נהיגה. אבל הדבר שהכי קשה לאנשים לשנות, אפשר לפרק אותם, את אותם הרגלים האלה? תתפלי שכן. אנחנו, חלק מהלימוד שאנחנו עושים במרכז, זה לדעת להצביע על הרגלים. ולשנות הרגלים גם במעגל המשפחתי. זה כי זה נורא נוח, למשל הוא דיבר קודם על תזונה, אז אוקיי, אז אני אביא לי כמה דברים בריאים למקרר, ואז אני אקח לי כמה שקדים, כמה פירות יבשים, ואחרי שהוא היה די מס, לא נוח, הרבה יותר קל עם השוקולד, ואיזה שהוא משקה תוסס, או דברים שהם יותר טעימים, יותר רגילים אליהם. אני אגיד לך משהו, ברגע שהתפיסה שלך משתנה, ואני אומר את זה למטופלים אצלי במשרד, ברגע שהתפיסה שלך משתנה, לאכול פיתה מקמח לבן, זה כמו לאכול קלקר. זה אותו היגיון. שאלה הבאה, איך משנים? הגיע אלינו איזשהו מטופל מאוד מאוד מעניין מכוחות הביטחון. והוא סבל מהמון תהליכים בעייתיים בתוך גופו, החל מעיכול וקלה בבעיות שליט. ואחרי שהוא עבר אצלנו טיפול, סדרה קצרה של טיפולים, העולם התהפך לו. הוא לא יכל יותר לבחור את המזונות שהוא היה בוחר, שהוא היה עושה את המערבים שהם היו עושים. הוא לא יכל לשבת יותר ברכב כמו שהוא ישב בעבר. הוא לא יכל. ברגע שנבנתה לו אסטרטגיה חדשה בקיום שלו, הוא ויתר על הישנה, למרות שהיא עדיין צרובה בו, הוא ויתר על הישנה שכבר לא שירתה אותו. את אומרת פה משהו מאוד מאוד עקרוני. שבן אדם מגיע לקופת חולים עם חולי כלשהו, לא משנה איזה. ואותו רופא שבאמת מתאמץ לעזור לו, ונותן לו כדור להשתיק לחץ דם, סקרת או שומני דם, או כאב בבטן, או כאב בראש, שולח אותו הביתה עם אותה חבילת
סמים או תכשירים שנקראים במרכאות גדולות תרופות. שולחים את אותו בן אדם בחזרה לדפוסים שלו שהביאו עליו את כל החולאים האלה בלב אחי. זה לא תורם שום דבר. הוא חוזר הביתה, לוקח את הכדורים, ממוסך מהתקלות שיש לו, אבל חוזר לדפוסים שמביאים אותו בחזרה למחלות שלו ולבעיות שלו. מה שאנחנו עושים, גם אותם רופאים שהם מתאמצים מאוד להביא את הבן אדם לבריאות, מביאים, מכריחים את אותו בן אדם להתחיל להתפשר עם החיים שלו. הוא מתפשר בזה שהוא לוקח כדור ללחץ דם, הוא כבר ויתר על היכולת להפסיק לחצים נפשיים שמביאים חלק מהלחץ דם, אלא הוא לוקח כדור, הלחץ דם נראה מאוזן, אבל הוא נמצא באותם לחצים שבסופו של דבר יפגעו לו בלב בצורה משמעותית ביותר. אם, כן, אם עסקנו בתזונה, יגידו לך אנשים, מה, אבל אני עובד בעבודה שהרבה יותר קל לי להגיע, נוח לי לאכול ג'אנק פוד, זה הרבה יותר מהיר, זה הרבה יותר קל, אני יורד למטה, משלם כסף ואני אוכל את האוכל, מאשר להכין ולבשל, מה תגיד על זה? אוקיי. אני רוצה לקשר את זה שוב להגדת פריצת הדיסק, זה מאוד מאוד חשוב, אני רוצה לקשר את זה בחזרת מה שאמרת כרגע, לכאבי גב, אני רוצה לקשר את זה לבעיות עמוד שדרה ושלד. כי מה שאנחנו עושים כרגע, זה אנחנו מלמדים את האנשים לשנות את האסטרטגיות של החיים שלהם. זה לא לעשות דיאטה, זה לא לשבת 5 דקות בסדר, וזה לא לשחות נכון פעם אחת בשבוע. זה לשנות את הדפוסים, להחליף את הדפוסים, ולהעניק להם אסטרטגיות חיים שונות, אחרות, נכונות, על ידי הטיפול והלימוד שאנחנו מביאים את האנשים להגיע לשם, ואז הכל מתחבר להם. שהוא הולך לבחור מזון, הוא בוחר את המזון הנכון. שהוא הולך להתאמן, הוא מתאמן נכון. היום היה אצלנו בן אדם שהוא נוסע עם האופניים 3 פעמים בשבוע, ממעלה אדומים עד ים המלח וחזרה. תחשבי רגע איזה קילומטראז' מטורף זה, איזה לחץ זה על הגוף שלו. בדיוק. אחר כך הוא עובד עוד איזה 10 עד 12 שעות ביום. הוא בעצם חושב שהוא עושה טוב לגוף שלו בזה שהוא רוכב כל כך הרבה זמן? בדיוק, הוא חושב, הוא בטוח. והוא רוצה שאנחנו נטפל בו, נפסיק לו את הכאבים בכדי שהוא יחזור לעשות את אותם דברים שמביאים אותו לתקלה. אז אחר שישבנו אותו והסברנו לו, והוא הבין שהוא בא בעצם לשנות אסטרטגיות, לשנות יכולות מוח לנהל ולנטף את הגוף ואת עמוד השדרה שלו להתנהלות הנכונה שהיא באמת בריאה בשבילו, משם הוצאנו אותו היום לדרך בפעם הראשונה. אני רוצה לגעת בנושא נוסף, תאונות דרכים שאנשים עוברים, איך אתם בעצם מסתכלים על זה? הם כאילו מקבלים מעין צליפת שוט באזור הגב. נקודה משמעותית מאוד מאוד, זה כאב, מה שנקרא כאב תאונות הדרכים בישראל. אני יודע, אני חושב שסטטיסטית יש בערך 1,000 נפגעים בשבוע בתאונות דרכים. 1,000, זאת אומרת ש-4,000 בחודש, ואם נכפיל את זה בשנה, זה כמות... והאזור הזה שכיח יותר? האזור הזה שכיח ביותר. שבן אדם נפגע בתאונת דרכים, הוא נפגע בשתי מישורים עיקריים. המישור הראשון שהוא נפגע בו, זה הוא נפגע בנפשו, או עובר טראומה נפשית משמעותית. אפילו אם זה תאונת דרכים קלה. המישור השני שהוא נפגע, זה במישור הפיזיולוגי. עמוד השדרה שלו נפגע באופן ישיר. הראש הכבד שלנו רץ בצורה רצינית מאוד אחורה וקדימה, וזה שגורם לפגיעת צליפת שוט. האלם הזה. האלם הזה. הגוף נפגע באופן מכני, פגיעות בחלקים של המכונית, בהגה, בתקרה והלאה. הגוף עובר טראומה וטלטלה מאוד מאוד חזקה, ולאחר שאנחנו עוזרים לבן אדם להפסיק את הניהול הטראומטי שמנהל אותו לאחר תאונת דרכים, הגוף מתחיל להחלים בצורה משמעותית ביותר, וגם הנפש. הרבה אנשים שמעורבים בתאונות דרכים סובלים גם מחרדות, סובלים ממה שנקרא פוסט-טראומה. אז אנחנו עוזרים להם במישור גם הפיזי של עמוד השדרה, גם המפרקים, גם הרקמות הרכות, וגם במישור הנפשי-רגשי-מנטלי שלהם. אוקיי, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ולאחריה אנחנו נעסוק גם בנשים בהיריון, במהלך הלידה, במהלך ההיריון ולאחר הלידה, וגם עם ילדים קטנים, מה קורה להם כשכואב להם הגב, מאיזה סיבות ואיך אפשר למנוע את זה. מיד אחרי הפרסומות.
אז אתם מאזינים לרדיו גלי ישראל, 106.5 ו-94 FM, אנחנו כאן באולפן, דוקטור יצחק דרימר ודוקטור אדם וינטר, וקודם אמרנו שנעסוק בנושא ההיריון והלידה, אז איך בעצם משפיע כל נושא ההיריון על עמוד השדרה שלהם, על תהליך הלידה של הוולד, וגם על ההשפעות הבריאותיות שלהם והוולד לאחר הלידה? אחד מהדברים הכי בסיסיים, בהתעברות של אישה, זה שהיא מגיעה בכלל להתעבר, למצב של להיכנס להיריון, שעמוד השדרה שלה והאגן שלה תקינים לחלוטין. שאישה מגיעה, או מגיעה בכלל לנקודת ההתעברות, ויש לה תקלות עמוד שדרה, או תקלות באגן, יש יכולת, יש גם אפשרות שלא תתעבר. זה משהו שאמורים לבדוק לפני שנכנסים להיריון? ועוד איך. צריך לבדוק את זה לפני, כי זה משפיע על המערכת העצבית, שמשפיע על השחלות, שמשפיע על הרחם. מגיעים לרופא ומה מבקשים? תבדוק לי את עמוד השדרה, את יציבות הגוף, את... תלוי, תלוי לאיזה רופא מגיעים. אז אם את תגיע לרפואה רגילה, אז אין מצב כזה, מה שאנחנו עושים זה אנחנו בודקים אישה לפני שהיא מתעברת, רואים שהאגן עובד נכון, עמוד שדרה עובד נכון, ואז מערכת העצבית שהולכת לרחם, לשחלות, לדבר שקולט את ההיריון, הדבר שיוצר את ההיריון, והדבר שמחזיק את ההיריון אחר כך, עובד כמו שזה צריך לעבוד. לאחר מכן, שהעמוד השדרה הזה תקין בהיריון, והוולד מתפתח בתוך הגוף של אישה, שזה דבר מאוד מאוד משמעותי, ולא פשוט ולא קל לאישה, והוא גדל שם, והוא מתהפך שם, והוא זז שם, והוא מזיז לה את עמוד השדרה, תרתי משמע, והוא פותח אותו ומשנה אותו, כדי להתקדם ללידה, אם היא לתחילה, אם התחילה עם הגן שהוא בעייתי, עם עמוד שדרה שהוא בעייתי, היא נכנסת כבר למצוקה בהיריון עצמו. וזה יכול להוביל גם למצוקה עוברית. אבל מה אפשר לעשות? עמוד שדרה זה בעצם משהו שנולדים אליו במהלך השנים, כמו שדיברנו, מעין קולב. עמוד השדרה זה דבר שאנחנו מעדכנים אותו, שאנחנו מכוונים אותו, שאנחנו גורמים לו לעבוד נכון, בדיוק כמו שאנחנו מצחצחים שיניים. אפשר לכוונן את זה? ועוד איך, כיוון מדויק מאוד של עמוד השדרה. רוב האנשים מצחצחים שיניים, אבל רוב האנשים לא מטפלים בעמוד השדרה שלהם. ושאישה מתעברת שעמוד השדרה שלה תקין, ואנחנו מטפלים באחת לחודש עד הלידה, הלידות שלהן בדרך כלל קלות, מהירות, גם להן, גם לעוברים שלהם. זה משפיע בתוך הלידה עצמה? זה משפיע ישירות על הלידה עצמה. כשהאגן נפתח נכון, והראש של העובר וגופו עוברים בקלות, זאת לידה הרבה יותר קלה, יותר בריאה לעובר שזה מאוד מאוד טראומטי לו, וזה יותר בריא להם שזה מאוד מאוד טראומטי לה. הרבה נשים במהלך הלידה יעדיפו לקחת זריקת אפידורל כדי למנוע את הכאב. אם אתם מטפלים בעצם נכון באישה, אז היא יכולה למנוע את הזריקה הזאת מעצמה? ועוד איך. היא יכולה למנוע את הזריקה הזאת בעצמה, ולהגיע ללידות הרבה הרבה יותר קלות מהלידות הרגילות שנשים עוברות, כי האגן נפתח נכון, מערכת העצבים עובדת נכון, עמוד השדרה עובד תקין, והלידות הן הרבה יותר קלות, בהחלט. זריקות אפידורליות, יש להן את הבעיות שלהן. מוח השדרה שלנו נמצא מוקף על ידי הדורה. דורה זאת רקמה מאוד מאוד ספציפית, שכל הגוף שלנו עסוק בהגנה על המקום הזה, ואז אנחנו באים בחוכמתנו הרבה ומכניסים לשם מחט, שגורמת לטראומה לא פשוטה לתוך אותו אזור, לטראומה משמעותית יותר מאוד. יש לי לא מעט נשים שמגיעות אליי לאחר שהן יולדות עם אפידורל, והן מפתחות בעיות גב פשוטות ועד מסובכות רק בגלל הזריקה. זאת אומרת, יש לזה השלכה לעתיד? יש לזה השלכה, יכולה להיות בין קלה עד משמעותית לעתיד ועוד איך. ולמה? כי הרופא לא מזריק נכון את הזריקה, או שהחומר משפיע על איך זה... זה בדיוק? יכול להיות גם וגם, ואני לא מדבר בכלל על הזרקה שהיא בעייתית, אבל האזור עצמו מתחילה מאוד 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 רגיש. כל המערכת העצבית שלנו עובר דרכו, ולחשוף אותו לתקירה ולחומר, זאת בעיה לא קטנה. אז ככה שהוא אחר כך הוא רוצה להגן על עצמו אותו אזור, והוא מתכווץ והוא משתנה, והוא גורם להרבה בעיות, בהחלט. והרופאים בדרך כלל ממליצים או מציעים הקלה חלופית ליולדת? הרופאים בשטחי הלידה ממליצים ליולדות את מה שהם חושבים לנכון לאותו זמן. אני רק יכול לומר לכם את הדבר הבא, שאני אישית מבקש מאנשים שהולכות ללדת לשקול היטב היטב אם לקחת זריקה אפידורלית או לא בלידה שלהם,
לעומת זאת, מה שהייתי ממליץ להם בחום, זה להיבדק לפני ההתאברות, להיות מטופלות במשך כל ההיריון אחת לחודש, מיד זמן קצר לאחר הלידה, להגיע לבדיקה ולטיפול להן ולוולד שלהן, ואז התמונה הבריאותית שלהן ושל הוולד שלהן תהיינה אחרת לחלוטין, היא תהיה הרבה הרבה יותר טובה מבחינה בריאותית. אני רוצה לעשות קפיצה קטנה אל התינוק שנולד, ועם השנים הוא מגיע לבית הספר, כיתה א', הוא מתחיל לסחוב ילקוט שלי, אם אולי אפילו יותר גדול מהמשקל שלו, יותר כבד מהמשקל שלו, ואז איזו ישיבה בכיסא כמה שעות שהוא לא רגיל לזה, ולפעמים אחרי זה יש לו חוגים, והוא יותר מדי מתאמן, או שהוא מעדיף לא להתאמן, והוא יושב שעות מול הטלוויזיה, או לחץ מהלימודים, שזה גם אולי יכול להשפיע נפשית. בואו נדבר קצת על הילד. אז נתחיל מההתחלה עם ילדים, שזה בעצם, זה לא ההתחלה, זה הסוף של ההיריון, זו הלידה. יהיה כל ילד בלידה שנולד, בוא נניח בלידה, לידה רגילה, לא בניתוח קיסרי, בעצם צריך לעבור דרך תעלת הלידה, שזה תהליך לא פשוט. עכשיו, כשילד עובר את תעלת הלידה, הוא מבצע עם הראש כמה פעולות מאוד מאוד מורכבות. זה בדרך כלל הזזה לאחור והצידה וסיבוב, ואז הוא יוצא החוצה, וכמו שהוא יוצא, נותנים לו איזה צ'אפח או שתיים, שמים אותו מתחת למנורה של הצ'יפס שהתחמם, ואחרי זה מביאים אותו לאימא, עושים את כל מה שעושים, את הציון אפגר, ושולחים אותם הביתה. ואף אחד, בדרך כלל, לא בודק להם את הצוואר. אם בודקים לתינוקות את הצוואר, מיד שהם יוצאים, 9 מתוך 10 מגלים שהחוליות קצת לא יושבות נכון. אפשר לגעת בהם בגיל הזה? נוגעים בעדינות, זה לא כמו שמפרקים מישהו מפרקת, זה קצת יותר עדין, זה הרבה יותר עדין, אבל חשוב להבין שזה, שילדים כשהם נולדים, חייבים לגעת בהם. במחקרים גרמנים, אמריקאים ורוסים משולבים, מראים ש80% מכל הילדים סובלים מבעיות עמוד שדרה, רק בגלל תהליך הלידה, שמובילות למתקלה הכי קטנה בכאבים, ועד אסמה, ועד בעיות קשב וריכוז, ועד בעיות פנימיות משמעותיות ביותר, פחדים וחרדות והלאה. אבל בערך 99% מכל אותם ילדים שנולדים עם 80% מהבעיות האלה, 99% מהם לא מטופלים, לא נבדקים ולא מטופלים נכון. וכאן זה יוצר קהל שלם של אנשים שנכנסים, מתחילים את החיים שלהם כבר עם תקלה משמעותית שמובילה אותם כבר לבעיה בריאותית כלשהי, כבר משם. זאת אומרת שכל ילד שנולד צריך להיבדק על ידי מישהו שהוא מומחה בנושא, ואם הוא צריך לתת לו טיפול, להעביר אותו טיפול, ולהתחיל את החיים שלו כבר משם עם עמוד שדרה בריא, אמיתי, נכון, מערכת עצבים, תקינה לחיים, להמשך חיים שהם אתגריים מאוד. כן, ואז אחר כך באמת, כמו שתיאר, בית ספר, חוגים וזה, זה לא כזה, זה לא בעיה. מה שכן בעיה זה, אם לא טיפלו בו, אז הוא מגיע למצב הזה של התפשרות והתפשרות והתפשרות, ואז הוא מגיע אלינו בגיל, יש לנו ילדים כאלה בני 20, שמגיעים למצבה עם איזה פריקות כתף לא מוסברות, וכל מיני תקלות, ואתה מסתכל עליהם, ואתה מגלה שבסוף, זה עוד אנחנו רואים שהפגיעה הייתה כבר בזמן רחוק מאוד, זמן אחור מאוד, ומגיעים כבר, הם נושאים את זה כבר הרבה שנים, ויש לנו המון המון ילדים במרפאה שאנחנו מטפלים בהם בעבור מגוון גדול מאוד של תקלות. אז אם אני מסכמת את זה בקצרה, בעצם את כל נושא התוכנית, תודעה גבוהה מביאה בעצם לקריאה מוקדמת של הכאב, של כל הבעיה, והיא יכולה למנוע מאיתנו את כל הכאב, התהליך הזה שמגיע. אמרת פה דבר נכון, שם המשחק כאן הוא באמת תודעה. מי שמגיע לתודעה גבוהה לגבי הבריאות שלו, לגבי הקיום שלו, יכול למנוע בחיים שלו המון המון חולי, ולהביא המון המון יכולת בחיים שלו, כי החיים שלנו אתגרים גם בלי כל החולים והמחלות, ויש לנו את הבחירה היום, את הבחירה, לבחור מרכז שיכול לתת לנו מענה מאוד שורשי ומשמעותי, או להמשיך ולנהל סימפטומים ומחלות בלי להגיע לשורש הבעיה. אוקיי, אז אנחנו הגענו לסיומה של התוכנית. אני רוצה להודות לכם, דוקטור יצחק דרימר ודוקטור אדם וינטר, שהשארתם אותנו בתפיסה ייחודית, בשינוי החשיבה, וכמובן, בדרך מעניינת להקלת הכאב. אז תודה רבה לשניכם. טכנאי השידור שלנו, אופיר אלכסנדר, אני אורנית אור, המשך האזנה נעימה.